תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? גרוע ביותר. מאיזה בחינה? בכל קבלת החלטות, ואם בנושא הקורונה, בנושא הכלכלי, אני חושב, הם מקבלים החלטות כל רבע שעה, אחד מהם לא מושם. אתה חושב שההחלטה להגביר את ההגבלות זה החלטה נכונה? בכלל לא נכונה, מכיוון שהיו צריכים למיין איפה שיש תחלואה גדולה יותר, לסגור, למיין ולתת למשק לעבוד. ולכן אם מקבלים החלטה כוללנית, עשו נזק. לא הצילו לא את הכלכלה, לא את המגפה. מה אתה חושב אפשר לעשות עכשיו? יש אפשרות, יש פיקוד העורף, מלך התחילה, במרץ כבר היו צריכים לקבל החלטה להעניק איזה, הצבא יודע לעשות, יש לו כל הכלים, כל האמצעים, כדי למנוע גם בפן הכלכלי וגם בפן הבריאותי, ולכן אני חושב שהשלטון לא שגע בזה שלא לא נתנו איזה לצבא כמובן בהתחלה. אתה חושב שהפרויקטור שמינו למשבר הקורונה הוא יעזור למשבר או שרק יסרבל עוד יותר את קבלת ההחלטות? אני חושב שהוא יסרבל, לא היה צריך למנות פרויקטור, יש פה פיקוד העורף יותר טוב ממנו, בסך הכל הביאו פקיד על פקיד. יש פה שר הבריאות, בן אדם רציני, יש מנכ"ל, ולכן המינוי הנוכחי מינוי מיותר, במקום להעביר את כל הסמכויות בנושא הקורונה לצבא, הצבא יודע יותר טוב לעשות את זה, אבל הם לא עשו את זה, כנראה מעניינים אישיים שלהם. אבל כמו שאנחנו יודעים, גם הפרויקטור וגם שר הבריאות, אין להם בעצם הרבה סמכויות. במדינה, בממשלה הזאת, אין לה אף אחד סמכויות פרט לראש הממשלה. השרים מקבלים החלטות דרך טלפון, ולכן אף שר לא עומד להתנגח עם ראש הממשלה, מכיוון שהוא פוחד מהתפקיד שלו. דוד, בצל המשבר בין כחול לבן לליכוד, אתה חושב שצריך להעביר תקציב דו-שנתי או חד-שנתי? קודם כל, בקשר לתקציב, צריך במדינה בשנים האחרונות, צריך להביא דו-שנתי. זה טוב לאזרחים, זה טוב לכלכלה, זה טוב למדינה עצמה. אבל אי אפשר להביא תקציב לחודשיים לשלושה, אני חושב זה מיותר. זה בקשר לכחול לבן, זה לא מפלגה, זה אוסף של אנשים שאין להם דעה ואידיאולוגיה, אג'נדה, שום דבר. מה שפשוט עשו אנטיזהר, מפלגה של אנטיזהר אני קורא להם. ולכן אני, אין חשיבות לזה. אין חשיבות כאילו אם התקציב יהיה דו-שנתי או חד-שנתי? כן, אין להם משמיעים קולות, בסך הכל מה שראש הממשלה יגיד זה מה שיהיה. אין להם משמעות, איזה מפלגה אחד פעמי, פשוט באו לעשות איזה קריירה מסוימת לתקופה מסוימת והלכו הביתה כמובן. אתה חושב שלפיד עשה איזושהי טעות שהוא לא הצטרף לממשלת האחדות? לפיד עשה בחוכמה שלא הצטרף עם כחול לבן, אני חושב שכחול לבן זה מפלגה של אוסף של אנשים בכל מיני מקומות, אין להם עמדה, אג'נדה, כלום. הם פשוט זכו במכרז, זה מהתפקיד. לא נבחרו על ידי ציבור, אלא מינוי של בני גנץ ואשכנזי. ולכן לא יפת להם איזה שר להיות, יגידו להם להצביע בלילה, יצביעו מה שהם רוצים. ולכן הם לא חברי כנסת, לא נבחרי ציבור, אלא מינו אותם. ולכן זה התוצאה שלנו עכשיו במדינה. מה אתה חושב יקרה עם החלת הריבונות? לא יהיה החלת הריבונות, מכיוון שאין לזה משמעות. א', כנראה שהרבה מאוד אנשים לא יודעים, יש לנו מדינה דולומית כבר. הערבים לא יקבלו לא 67, לא 48. בפועל יש לנו מדינה דולומית, ולכן הסיפוח זה מיותר. אתה חושב שבשנה הקרובה נצא לבחירות נוספות? אני חושב שהמדינה היחידה, יכול להיות, אבל אני חושב שהמדינה היחידה, 6-7 מיליון אנשים, יש פה 30-40 מפלגות, זה משהו לא נורמלי. אם אילו הנבחרי ציבור היו דואגים לציבור, היו מגדילים אחוז החסימה שיהיו 3-4 מפלגות, ולהן היו דואגים לציבור. עכשיו, כל אחד מקים לו מפלגה כדי פשוט לרמות את הציבור וכל מיני תנאים. זה היה מיותר לדעתי. ראש ממשלה שולט כמעט 13 שנים, הוא יודע את זה. אני חושב שהוא אדם מאוד חכם, אבל אם היה איפת לו מהציבור, היה צריך
להגדיל את אחוז החסימה כדי למנוע מהמפלגות הקטנות להיכנס, הם סוחטים אותו ולא נותנים לו לעבוד. דוד, אתה חושב שההפגנות יקדמו את המצב של המפגינים או שלא יעשו כלום בעצם? המפלגות, יש לנו ניסיון בעבר עם סתיו שפיר וכל אלו ושסיק שמולי, אני חושב שההפגנות הם צריכים לעשות שתי נקודות. במקרה הזה צריכים לקחת אדם מקצועי כמו ירון זליכה וכל מיני אנשים טובים, להקים מפלגה משלהם, רק הם ככה יוכלו להגן על עצמם בעתיד למקום העבודה שלהם. אלו הבטחות של השלטון הנוכחי, בעיקר בני גנץ, זה לא יצא מזה כלום. אני חושב שעבל על הוויכוח, על הניגוח, נהיה קרע בציבור, חבל, זה מיותר. מה אתה חושב על תוכנית המענקים? זה מענקים, זה כדי להרגיע את הציבור, ההפגנות. אני חושב שאדם שהוא חי כל כך, 5 חודשים לא עובד, אין לו שום הכנסה, הוא גל במינוסים גדולים, 700 שקל או 3,000 שקל לא יעזרו לו, זה לעג לרש לדעתי. אפשר להביא תוכנית יותר טובה, יותר מסודרת, יותר... זה מה שהם עשו, זה פרוגרסיבית, זה לא מתאים. אני חושב, דיפרנציאלי שהם עושים, לרנסות את האנשים, זה מיותר. מלך התחילה, אני חושב שקבלו את ההחלטה בלחץ, אני חושב שהיא לא אפקטיבית. לדעתך, הממשלה מסייעת מספיק לעסקים? לא. משום שעסקים הם ידעו כבר ממרץ, כל הבעיות שמתעוללות, יוכלו לדאוג מלאכת כלה לעסקים קטנים ולגדולים ביחד. בסך הכל, בעסקים אין הבדל בין גדולים לקטנים. הגדולים מעסיקים אלפי עובדים לציבור, והם טובים כדי לסייע לכם, כדי שאנחנו נוכל, שיהיה לנו מקום פרנסה. עכשיו הם סוגרים, ואנחנו נדפקים, העובדים. מה לדעתך החוק הכי חשוב שצריך עכשיו להעביר? לדעתי החוק הכי חשוב להעביר את זה, להגדיל אחוז החסימה, ממילא מחר אנחנו לא עוזבים את הארץ הזאת. אנחנו, יהיה לנו בחירות עוד כמה שנים, עוד שנה, עוד חצי שנה. להגדיל את אחוז החסימה לעת הזאת, כדי למנוע טוב עבור במדינה הזאת. שיהיו 3-4 מפלגות, שהמדינה, השלטון שיבחר, לא משנה, ימין שמאל, ממילא אין ימין שמאל היום. שיקבלו, שידאגו לציבור להגדיל, שיהיו 3 מפלגות. אתה לא יודע, במדינה היחידה בעולם, שאתה בוחר בשעס מקבל מרץ, אתה בוחר במרץ מקבל אגודת ישראל. קשה מאוד לשלוט ככה. ראש ממשלה, חונקים אותו, הוא פשוט כל חודש מעביר שוחד כדי לשלוט. אי אפשר ככה להמשיך במדינה הזאת. אם היית יכול לדבר עם איזשהו שר או ראש ממשלה, מי זה היה ומה היית אומר לו? תראה, אני חושב שאני בן אדם די קטן, יש לנו ראש ממשלה באמת חכם, היה 8 שנים ראש ממשלה מצוין, ב3 שנים האחרונות אני חושב קצת השתנה לצערי, אבל עדיין אני חושב שראש ממשלה טוב, אם היה לו אקלים שיכול לעבוד, הוא היה טוב, תראה, היה שר האוצר יוצא מן הכלל, באמת, היה שר האוצר הכי טוב שהיה לנו, גם ראש ממשלה בהתחלה היה טוב, עכשיו ישנה בעיות, הוא קצת מתנער מהציבור הבוחרים שלו, כך דוגמה, שאנחנו פעילי הליכוד דירגנו את השרים מ-1 עד 10, אישר את גדעון סער בצד, את אבי דיכטר, את ניר ברקת, מן האנשים במקום 30, במקום 40, הם לא יודעים בדיוק מה קורה איתם, לא מכירים את המשרד אפילו, ולכן כל הטעויות, אז כתוצאה מזה משימים את הראש הממשלה בכשלונו. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד, אבי? כן, יש לי הרבה. אני חושב שבהרכבת הממשלה, ראש הממשלה שגה, שלא מינה את אבי דיכטר, את גדעון סער. כאשר גדעון סער היה שר החינוך כמעט 5 שנים, שר החינוך הטוב ביותר שהיה למדינה שלנו, היה יכול למנות אותו שר החינוך. את אבי דיכטר, איש היה למספר 1 כמו יהוד ברק, יכול למנות אותו שר לביטחון פנים. ולכן את ניר ברקת היה יכול למנות אותו שר בכיר בכל תפקיד שהוא. אלו אנשים, 3 אנשים עם ניסיון רב שיש לנו, יכולים לתרום גם לליכוד, גם לחברה הישראלית, גם למדינת ישראל. אני חושב שהוא שגה בזה, אבל אני בן אדם הכי קטן שאני יכול לבקר את ראש הממשלה שלנו. סך הכל, כל הטעויות הם פועלים נגדו עכשיו, לצערי.